דרש רבה. מהי דכתיב? אהבתי כי ישמע השם. אמרה כנסת ישראל, ריבודו של עולם, אימת אני אהובה לפניך, בזמן שתשמע כל תחנוני. מה הכוונה? זה אהובה, כשאני לכאורה אני אהובה, כשאני עושה מה שצריך לעשות. מה זה כשהקדוש ברוך הוא נותן לנו מתנות ושומע את ה... צריך להבין מה פירוש הדברים. אולי הכוונה זו הוכחה שאני אהובה, כשהקדוש ברוך הוא שומע את התפילה. למה? כשאנחנו לא רואים, אז לפעמים הקדוש ברוך הוא לא שומע את התפילות. אולי זו הכוונה, אחרת קשה לי להבין מה כאן העניין. מה פירוש? מתי אני אהובה כשאתה שומע את קולי? מה הפירוש במה? מה מחפשים? מתי ההוכחה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו כששומע את התפילות שלנו? ככה אני לומד את הגמרא, שזה הכוונה. המרשה לא לומד ככה. אם אתה אני אוהב כי שמע השם כל תחנוני, שאני מתפלל דרך תחנונים, אז זה משהו מה. עכשיו אני מבין יותר טוב. המרשה לומד, הכוונה ככה, מתי אני אוהב לפניך, כשאני לא בא בדרישות, אני מכיר את מה חלקי, ואני בא ואומר ריבונו של עולם, אני יודע שלא מגיע לי, אבל אתה רב חסד, מפנים משורת הדין, זה טוב, גם פירוש של המרשה באמת מבהיר לי את הגמרא. הכוונה ככה, מתי אני יכול להגיד שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי? כשאני ניגש כתפילה לעני כי יהיה טוב, כשאדם מרגיש את עצמו. כי אני, שמבקש חסד של הקדוש ברוך הוא, לא שמגיע, לא בא בדרישות שכאילו מגיע לו, הרגשה מגיעה לי, אלא בהרגשה שתחנונים. אני מתחנן לפניך, אף הפי שלכאורה לא מגיע, אני יודע שלא מגיע לי, אני מבקש רחמים, אז כשהקדוש ברוך הוא אוהב את הגישה הזאת, הכנעה לפני הקדוש ברוך הוא. זה טוב, אבל עכשיו אני מבין את זה טוב. אז אמרתי כשפעם, אם אתה יודע שתשמע כל תחנוני, אני הבנתי שזה הוכחה, מאיפה אני יודע שאני אהובה, שהקדוש ברוך הוא מקבל את התפילות שלי. אבל המרשה אומר, בגלל שאתה שומע את התחנונים שלי, שאני בא מצידי, זה טוב, זה נכון, שאני מצידי בא ואני מבקש, תשמע, אני מבקש יותר תחנונים. אני יודע מה המצב שלי, איך אני יכול לדעת? הוא מקבל את התחנונים שלו, מקבל, מקבל ולא מקבל. אנחנו לא בדרגה כזאת שאומרים ל... למה? רואים לי שהרבה פעמים הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה, למה לא? שמה שביקשתי קיבלתי. כן. אבל המרשה אומר יותר טוב, המרשה מסביר אחרת. הכוונה באמת שאני ניגש בתחנונים. מי היה בגמרא שזה אומר? אם תפילה שגורה בפיו, אני יודע שזה גאי, אם לא, אז זה לא... אני בן דוסה. אם אני אומר בלי טעות, בלי שגיאה כל התפילה, אז זה בסדר. אתה לא יודע, זאת הרגשה פנימית של מי שקרוב לקדוש ברוך הוא. עכשיו, דלותי ולי יהושע, זה אותו דבר. דלותי ולי יהושע, לכאורה אני בא כדל, אף על פי שאני דל, למעשים, הקדוש ברוך הוא מציל אותי. תודה. אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אף על פי שדלה אני במצוות, לך אני, ולהנה אל השם. אפילו אם אנחנו לא עושים כמו שצריך, בכל זאת אנחנו עם שמיוחד מכם. עמך של הקדוש ברוך הוא. אמר כהנא, כשחלה רבי שמואל ורבי יוסי, ש...
שלח לרבי, אמר לנו שניים, שלושה דברים שאמרת לנו בשם אביך. מה זה שאמרת? שאמרת לנו בשם אביך, מה הוא שכח? לא הבנתי כאן את הלשון של הגמרא. שאני כמו, לא כמו שצריך. לא, השאלה לא, שהוא חלה, ואמר לו, תחזור על שניים, שלושה דברים שאמרת לנו בשם אביך. כנראה הוא רוצה לחזק את מה שהוא שמע. רגע, אבי שמע, אני צריך לשמוע את זה עוד הפעם. אמרת כבר, אמרת לנו, סיפרת לנו, בשמע. אני ראה את הרשב"ם פה, זה לא עוזר לי. הרשב"ם אומר ככה, בהרבה מקומות בש"ס מצינו ששלח לו רבי לרבי שמואל ורבי יוסי בכל יום כאלו. והדברים שהשיב לו כאן לא השיב לו פעם אחרת, כל פעם משהו אחר. שם החולים הרבה חלה רבי שמואל, וכל פעם פעם שלח לו רבי, הוא משיב לו. אינם מכולם משיבם פעם אחת, רק בש"ס סיברו את המסכת את כל אחד על מקומו. אבל מה שהפריע לי, מה זה מה שאמרת, אז בשמע, למה אתה צריך לחזור על זה? שכחנו את זה? שאמרת לנו שמרוויחה. שלח לו ככה מרבה, מה ידידים? עכשיו זה נושא של ההגדה של פסח, אז אנחנו מביאים את הסיפור הזה, מה שאמרנו. זאת אומרת, כשחלה רבי שמואל בעצם, הוא פחד שזה יעובד. רבי שמואל רבי יוסי חלה, אז הוא פחד שמה הוא ימות והדבר הזה יובד. כנראה, כפשוטו זה כנראה הוא שכח את הדברים, או שהוא רצה לבסס את זה בבירור מוחלט מה הוא אמר. שלושה דברים שאמרת לנו שהוא אביך, שלח לו ככה אמר אדום. מה יכתיב? חזרו את השם כל גויים. מה זה שייך כאלה להשם גויים? אומות עולם היו ודתיו. מה כאן, למה הגויים צריכו להעלם את הקדוש ברוך הוא? אנחנו, זה נושא שלנו הכי כמה. חזרו את השם כל גויים הגבורות לנפלאות דוד ודיו. שהגויים צריכים להודות לקדוש ברוך הוא. כי גבר עלינו חסדו, חסדו. כל שכן אנחנו שגבר עלינו חסדו. לא, מי זה? מי מה שאומרים להם? כל הגויים עלו כאן כי גבר עלינו חסדו. הם רואים מה קרה עם עם ישראל, זה... זה הפשט הפשוט, והוא מפרש לא ככה הכוונה. הכוונה, הוא שואל, מה הם צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא תודה על מה שעשה לנו ניסים? הפשט הפשוט, הם יודעים בדיוק מה הם רצו לעשות לנו, ורואים את הניסים שעשה הקדוש ברוך הוא לנו. אמנם הם לא ישפכו את הקדוש ברוך הוא, הם יכעסו עליי למה הוא עשה לנו את הניסים. לכן הוא מפרש אחרת. הללו את השם כל גויים, מה שעושה להם. כל שכן אנחנו, שאצלנו הניסים שקדוש ברוך הוא עושה עלינו, גבר עלינו חסדו. כן. ארבעת הימי הלחימה עכשיו בדרום, והיה ניסי ניסים. כל הזמן, גם כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את החוכמה לעשות את העופרת, את כיפת ברזל. אני אומר שהשם לא בחינם כיפת ברזל. בזמן שהכניסו את זה לשירות, את כיפת ברזל, הכניסו גם שלושה קצינים עם כיפה. סגן הרמטכ"ל, יושב ראש הביטחון הלאומי, ראש השב"כ, כולם עם כיפה. אז לכן הכיפה... כיפה זה לא גאה? מה זה חשוב? לא סתם? אני לא יודע, לא בדקתי. ראש שב"כ עם כיפה עכשיו? כן. מי עוד? הסגן הרמטכ"ל עם כיפה, וגם יושב ראש ביטחון לאומי, אני יודע, הרשות לביטחון לאומי. ביטחון? לאומי? זה לא שב"כ? זה לא שב"כ? לא.
אני לא מבין בזה. כל פעם זה תפקידים חשובים מאוד. בקודקוד, עם כיפה, אז לכן הכיפת ברזל עוד מועילה. צריכים לדעות הקדוש ברוך הוא, כיפת ברזל זה עזר מאוד. לא דבר עוד שלח לו. עתידה מצרים שתביא דורון למשיח. כסבור אינו מקבל מהם, לא רוצה לקבל מהם. המצרים, אמר לקדוש ברוך הוא מה שמקבל מהם. למה? אכסניה עשו לבלי במצרים. סוף סוף עשו לנו טובה גם כן. אמנם שעבדו אותנו, עשו לנו צרות, אבל גם עשו לנו טוב. אכסניה עשו לבלי במצרים. מיד, יעתה היו חשמנים מיני מצרים, באים החשמנים במצרים. נסע כוש, כל מחובן בעצמם. מה עלינו שנשתבדו בהם? כך. בגלל שעשו להם טובה, אני שלא נשתבשתי בהם לכל שכן. אמר לקדוש ברוך הוא מקבל מהם גם הם, מיד כוש תריץ ידיו לאלוקים. נשא מלכות רום ירושה כלכון בעצמה. אמר לנו שנחם כך, אנו שנחם לכל שכן. אמר לקדוש ברוך הוא לא, לא. גאור חיית קנה, גאור חיה וקנה לך עדה. דבר אחר, גאור חיית קנה שבא ונקנים בכלים חרוסמן החזומיה וניסול העיר העינה. אמר, תחיל ברב אמרו לך, נגרור בחייה שכל מסעי תביא בקורנוס אחד. זאת אומרת, כנראה את רומי לא, גאור חייה. כולם פרחד לרע לישראל, בא ישראל לפנדדים, כולם חייבים אותו דרטיב קנה. מעניין כאן מה שכתוב, את מצרים מקבלים, את כוש מקבלים, את רומי לא לקבל, ככה פשוט פשוט, גאה בו, לא תקבל אותו, גאה בו, גאה חיית קנה, גאור, תיגר בחיה וקנה לך עדה. זה עם ישראל, העדה זה עם ישראל. דבר אחר חיית קנה שדר בין הקנים, לא יודע מה הכוונה שלו בין הקנים. במציאות להגיד על רומי שהם גרו בין הקנים, לא יודע, כתוב שם, יחס לבין החזומיה שהיא גרה ביער, כאילו ביער, אבל... איזה... לא יודע. אמרתי באבא, אמרתי לך, נגרו בחיה שכל מעשה נכתבים כל מזוחד. הם היו עושים גזרות על ישראל. כולם מסכימים לגדרות. לדעת אבירים בגדי עמים ששחטו אבירים כעגלים, שחטו את המסעד בגדים שלהם בארץ. מתרפס בעשר כסף שפושטים ילדים ובלמוד ונעשו מסובלים. לקחו שוחד ולא... לקחו את השוחד לעצמם ולא עשו מה שלטו להם. פיזר עמים, קרבות יחפצו. קרבות הוא מפרש מנשות קריבות, קרבות. מי גרם לישראל שהתפזרו לבין אומות העולם קרבות שהיו חפצים בהם? הם הביאו את הרומאים, היהודים הביאו את הרומאים בסוף בית שני, הם הביאו את הרובה. זאת אומרת, רומי לא. מצרים כן, קושקי ודאי כן, אבל רומי לא. בזמנו רומי עשתה לנו צרות מיוחדות. בזמנו של הרבי. אין רומי היום, זה, אין רומי היום. רומי זה הנצרות, זה אמר רבי. אבל אין עם כזה היום. העם לא, אבל האידיאולוגיה של עשיו קיימת. תרבות המערבית. הוא ראה ברומי את השיא הרוע שאפילו בזמן המשיח לא יקבלו אותם. אני אנסה להבין את זה. אנחנו קיבלנו שילומים מגרמניה, הסכמנו לקבל שילומים מגרמניה.
אם זה מנוגד למה שקנון אומר. היה דיון לא פשוט. מותר היה לקבל את השילומים בגרמניה. הרב וייסמן מאוד, מאוד היה נגד זה. זה משכיח את כל ה... אבל זה לא כך פשוט. למה? הגמרא אומרת... מי היה נגד? הרב וייסמן כתב בספר שלו, בן המצר, כתב מאוד חריף נגד זה, אבל... אבל זה לא, אני לא יודע מה הייתה אחת גדולי ישראל, אני יודע רק שהיו הפגנות קשות מאוד בארץ נגד השילומים. הפגנות נגד או בעד? נגד. זה גינגי נשאר, גם הפגנות מאוד, היה הפגנות רציניות מאוד. בסוף, כל אחד שקיבל את הכסף שמח עם זה. זה הכריע את הקו בסופו של דבר, אבל... מה אני רוצה להזכיר כאן? דניאל עשה אותו דבר. מי? דניאל. נבוכדנצר נגזר עליו עונש בגלל שהוא הביא את בית המקדש. אמר לו, תתמוך בעניים היהודים, אז חטאיך בצדקה הפרוס. ובאמת כל זמן שהוא נתן צדקה, נדחה הגזירה עליו. גם פה אפשר היה לומר ככה. עם ישראל, השילומים עזר הרבה, להרבה יהודים. לכן באמת גרמניה לא קיבלה את העונש שלה. פה משהו שרוצים לתת מתנה למשיח וכנראה אומר לו לא לקבל. השאלה אם אפשר להשליך את הדברים. פה כל מדברים בזמן המשיח, לא אפשר להגיד את המדרש, זה כבר מתנה, כבר צורך. השילומים שניתנו בגרמניה הצידו את ישראל קדימה מבחינה טכנולוגית. הם נתנו לנו מכונות משוכללות. היום אנחנו לא צריכים אותן. יש, אפשר להסתדר גם בלעדם, אבל אז זה קידם את ישראל מאוד. השילומים דווקא עזרו לנו, קידמו את הרבה משפחות, יוכלו לחתן את הילדים שלהם, שילמדו תורה, לא יודע מה להגיד על זה, אבל הגבורה הזאת נותנת לי חומר למחשבה, שאנחנו רואים שלא רוצים לקבל ברומא. על הרשות שלהם. הגמרא פה מפרטת את הרשות שלהם. לקחו שוחד ולא מילאו את ה... הסכימו לקבל שוחד. זה לא נוצרים היום, מה זה שם. זה לא מקבלים ידיסטים. הגמרנים היום זה נוצרים. זה אדום. גרמניה זה המלא. זה אדום, אבל זה לא נוצרות. לא נוצרות. אירופה זה המשך של רומי, בוא נראה מה. זה מלכות הרשע שהיא רומי אדום, עין ואחרי, אמר הקדוש ברוך הוא גיאר כנה. שום מאוד מעניין, קריבות שיהיו חפצים בהם. פשוט קריבות, איך כתוב אצלנו קריבות? מה זה קריבות? מה שמתקרבים אליהם, וזה מה שאני הבנתי, שהאגריפס הביא את הרומאים, יותר נכון, אנטיפטרוס, הורדוס הביא את הרומאים עלינו. אבל אני רוצה להגיד ככה, יש לפרש קרבות כפשוטי, לראש רש"י לשון מלחמה, שלא השלימו עם נבוכדנצר, ירמיהו אמר להם לא למרוד, וגם רבי יוחנן בן זכאי אמר לא למרוד. קרבות, רצו מלחמות, למרשה גורס כאן, קרבות יחפצו. לא קריבות יחפצו, אלא קרבות יחפצו. הם לא רצו להשלים, ירמיהו אמר להם להשלים עם צדקיהו,
כי רבי יוחנן בן זכאי אמר להם להשלים עם אספסיאנוס, הם לא רצו להשלים. אז זה גרם להם גלות. עוד שלח לו 365 שווקים בכרך הגדול של רומי. זה אני כבר לא מבין מה מתכוון. בכרך הגדול של רומי יש 365 כנגד ימות החמה. כל אחד ואחד יש בו 350 בירניות. כל בירנית בירנית היו ב-360 מעלות. כל מעלה מעלה כדי לדעות את כל העולם כולו. אני יודע מה זה, הוא רוצה לומר כאן בהגזמה ששפע עצום היה ברומא. אמר בשביל ברבי, ואמר לרבי שמואל ברבי יוזיל, אני למד, ומי זה מיועד? אמר לחבריך ולחברותיך, שאמר שכרה ואתננה קודש לשם ויצא ולא יחסד כי אלה ישים לפני השם. מה תנא רבי יוסף? לא יעצר זה בית האוצר ולא יחסן זה בית ניזר. לא יישארו שם מי כדיושים לפני השם, זה המכיר מקום חברו בישיבה. מי קדם לזה מקבל פני חברו בישיבה. כוונה, כל זה יהיה לקיום התורה. גמרא זו צריכה הסבר. אנחנו לא מקבלים כסף מהגויים. פה משמע לכאורה שבשביל ללמוד תורה מותר, או שזה נופל שלל ולא שהם נותנים מהם. כאן כתוב, דרשו לפני השם, מי זה? מקים לחברו בישיבה. מדוע? זאת אומרת שהוא רגיל להיות בישיבה כל כך שהוא מכיר את כולם, גם את הסובבים אותו. איך יגיע כסף? אני לא יודע. אני לא יודע אם אתם יודעים, אמריקה, הרבה כסף של אמריקה, זאת אומרת, היא מאשרת שאם אתה נותן למוסדות ישיבה, זה יורד ממס הכנסה. השאלה אם זה כאן הסיפור פה. ארצות הברית, היום היא מבחינה רומי העשירה. היום היא כבר מצב כלכלי לא כל כך פשוט, אבל אני מדבר רומי העשירה. נתנה לנו הרבה הרבה אפשרויות ללמוד בישיבות. מוסדות קיבלו מיליון דולר, פעם שמיליון דולר היה הרבה כסף. בנו בזה מוסדות. הכסף שישראל קנתה, היה אפשר להשתמש בזה. הממשל האמריקאי התירו להשתמש בזה למוסדות חינוך. מפה משמע שזה לא נורא. היה לי התלבטות בדבר הזה, אם אתה אוהב. כתוב שלא מקבלים צדקה מהגויים, כדי שלא יהיה להם זכויות. השאלה פה, אולי זה הכוונה שזה ייפול שלל, אז אין להם זכויות, זה לא שהם נותנים לנו, אלא זה נופל בידינו. לא ברור לי מספיק איך הכסף יגיע אלינו. אם נגיד שהם נותנים לנו, אז כתוב פה חידוד הלכה חשובה מאוד. מה שאנחנו קיבלנו דרך הממשל האמריקאי לחזק את התורה, זה היה חיובי. אנחנו רואים גם שהמשיח מקבל מתנות מהם, מהגויים. חשבתי אולי למצוא פה איך זה יגיע אלינו. איך יגיע לבני התורה הכסף של רומי?
על כל פנים, אנחנו יכולים לעשות איזשהו דמיון מסוים. ארצות הברית, שקיבלה ברכה כל כך, אלא כשפה כל כך יצור, זה היה כדי להחזיק את התורה. זה מה? להחזיק את התורה בארץ. הממשל האמריקאי הרשה לעשירים לתת את זה לישיבות, וזה ירד להם למס הכנסה, זה חשבון אמריקה. הסוגיה הזאת צריך להעמיק בה כדי לדעת בגלל, למה אני שואל את זה? בגלל שכתוב שלא מקבלים צדקה מן הגויים. השאלה אם הישיבות שקיבלו, אני יודע, אני גם לימדתי בישיבות כאלה שקיבלו כסף גם דרך אמריקה. היה לי שאלה על זה, אם זה בסדר. לכאורה מכאן יש צידוק, מהגמרא הזאת יש צידוק. אפשר לומר שזה יגיע אלינו בתור שלל, לא בתור שהם יתנו לנו את זה, אלא בתור שאנחנו נעצח אותה. אבל למה אני חושב שזה בכל זאת נתינה? כי קודם דיברנו שנותנים מתנות למשיח. המשיח לא רצה לקבל, אומר להם הקדוש ברוך הוא כן תקבל. אמנם מרומי לא לקבל, אבל זה יגיע אלינו בין כך. שהם ייתנו, לא. אבל שיגיע אלינו, כן יגיע אלינו. אולי זה נקרא שמה שהיהודים נתנו לנו את זה על חשבון מס הכנסה של אמריקה, זה לא נקרא שהם נתנו לנו את זה. אדם לא מקבל את בני חברו בישיבה, שאדם מקבל את בני חברו בישיבה. אני לא יודע מה זה מקבל את בני חברו בישיבה. איך צריך לתרגם את המשפט הזה? האם הכוונה שהוא שותף? כמו שכתוב, בגמרא בסנהדרין כתוב שם שתלמידי חכמים שבבבל מגורים זה לזה כזית, תלמידי חכמים שבארץ ישראל הם כמו שמן, לוחים זה לזה. אולי זה מתכוון פה שאדם משותף עם הלימוד. אפשר, אומר המרשה, שזה ביטל ממחי דברים דחשים שם שהתורה נקנית בהם, דיווק חברים, או נושא ועוד עם חברו. עוד יש לומר, שמקבל פני חברו הכוונה התמדה גדולה, שמעולם לא קדמה לידם בית המדה, שאין מקבל פני חברו בישיבה, לא שחברו מקבל אותו, שהוא נמצא ראשון. יש כאן שלוש פירושים, אומר, או נושא ועוד, או שהוא מתמיד כזה שהוא הראשון שמגיע לבית המדה, שהוא מקבל פני האחרים שבאים אחריו. אין מרסעתי, זה המחסה דברים שכיסעתי, כי ממה אין סתרי תורה, כדאום זה מגלה דברים שכיסעתי, כי ממה תלמי תורה. גם פה יש לנו נושא שחשוב להגיד, מה זה סתרי תורה? סתרי תורה מחסה אותם, לא מגלה אותם. מה שעשו, אין דורשים במסע מרכבה. היא כדאום הפוך, חידושי תורה שמגלה, תעמי תורה. זאת אומרת, צריך לדעת ככה, לא כל דבר אפשר לפרסם. יש דברים שצריך לעשות אותם, ודברים שמצווה לגלותם. אז הגמרא כאן מסבירה כאן בשני אופנים. שמצד אחד הוא מכסה את הדברים שצריך לעשות אותם, מצד שני הוא מגלה דברים שכיסה. אמר כאן המשום רבי שמואל ורבי יוסי, מה ידכתיב למנצח מזמור לדוד? זה אמרו למי שמנצחים אותו ושמח, בואו ראה שלא כמידת בשר ודם. מידת בשר ודם מנצחים אותו בעצב, אבל הקדוש ברוך הוא נצחים אותו ושמח.
כביכול הקדוש ברוך הוא רוצה שינצלו אותו, שנאמר ביום על השמידם וביום אשר כי הוא עמד אותו על זה פעם. אמר כאן המשום רבי שמעון בר יוסי, אמר בשום בן לקיש משום רבי יהודה הנשיאה. מה אם דכתיב ידי אדם תחת כנפיהם, ביחזקאל כתוב שהוא ראה את המרכבה, את ה... שם כתוב ידי אדם תחת כנפיהם, ידו כתיב. ידי יד... מה זה? ידו של הקדוש ברוך הוא שפוסל תחת כנפי החיות כדי לקבל בלי תשובה מיד מידת הדין. כמו שהיה אצל מנשה, שמידת הדין לא הסכימה שיקבלו את תשובתו והקדוש ברוך הוא חתר חתירה. אז פה גם כן, כאילו הידו של הקדוש ברוך הוא פוסל תחת כנפי החיות כדי לקבל בלי תשובה. מה יותר נכון להגיד פה איזה בתפילה שאומרים שם על איסקור על זה? שם יש כתוב, על כנפי שכינה ותחת כנפי שכינה. אני לא יודע. בסוגריים כותבים אותו גם זה, גם זה. על כנפי השכינה, אמרו, שגרים. על כנפי, זה יותר נכון? כן, כדי לקבל בלשואה, מי אני לא יודע. אמר עביד אמר שמואל. כל כסף וזהב שבעולם יוסף לקטו ויביא למצרים. בעולם הכוונה, העולם המוכר, ודאי שלא לא הגיעו מכאן, מיבשת אמריקה או במקומות יותר רחוקים. הכוונה בעולם, עולם שהיה עולם התרבותי אז, גם אני לא מבין איך היא הגיעה מכאן, מטורקיה או מרוסיה, או מפרס, מצרים. הלשון שבעולם אולי זה לאו דווקא. כל פנים, רגע, כן. מפני מידת הדין, מה זה מידת הדין? כמו שאמרנו, מידת הדין מקטרגת. מקבלם אפילו בסתר, חותר. שילמה בלקט יוסף את כל הכסף מצרים אלה שבירצרים שבזכנה של ארצות מנהים תלו וכל הארץ בר מצרימה. כשאלו ישראל במצרים אלו עמהם שנאמר וינצרו את מצרים. אבא סמר עשו כמצודה של זו שאין בדגן, רב שמעון אמר כמצודה של בדגים. לקחו איתם את כל הכסף הזהב כמצודה שאין בדגים. כמצודה שאין בדגים. ראיתי בשם החידה שמתכוונים פה שאת כל מה שיכולנו ללמוד ממצרים, לא מדברים על כסף וזהב גשמי, אלא לכל עם ועם יש כוח מיוחד שאפשר ללמוד ממנו, להשתמש בו לעבודת השם. זה נקרא שהקדוש ברוך הוא רוצה שנתפזר בכל העולם כדי לאסוף את ניצוצות הקדושה שהתפזרו בכל העולם. אז במצרים, מתי יצאנו? את כל מה שיכולנו ללמוד ממצרים, להשתמש בזה לעבודת השם, כשתלקחנו, זה רוצה להגיד כך. פירוש אחד אולי מדבר על גשמיות, את הכסף, כפשוטות. מצודה שם בדגים, רב שמעון אומר, כמצודה שם בדגן ודגים, מה כל אחד חידש, מה ההבדל בין דגים לבין דגן, אבל זה אותו רעיון, לא, אחד כנראה בא לדבר אולי על הגשמי, על שבאמת לקחנו את ה... ‫תודה שהם לא דגים. ‫מצודה... ‫נראה את המרשב, אולי אני אבין יותר טוב קצת ‫מה הכוונה בעומק הפירוש כאן. במאה שונה שני הפירושים, פירוש אחד אומר מצודה שם בדגן, אחד אומר מצודה שם בדגים, מה בא לומר כאן?
למה צריך שני פירושים? אני חושב שאחד מדברים באמת, אולי זה התכוון אחידה, מה שאני ראיתי מצטטים אותו. אחד מדבר כאן על העושר הגשמי של מצרים, שזה על עבר ישראל, על היהודים שיצאו ממצרים. אחד מדבר כנראה על מה שצריך היה לנצל את הלימודים ממצרים, אבל מצרים הייתה ציוויליזציה. אמנם הציוויליזציה הייתה גרועה מאוד, היה שם הפקרות, מטירנות וגם הוידזורת, אבל לכל עם יש כוח מיוחד שצריך להשתמש איתו, ללמוד ממנו. אנחנו רואים שהספרדים היו תחת האסלאם, האשכנזים תחת הנצרות. והושפענו, למדנו דברים. במיוחד כשהאסלאם היה חומר מחשבתי, היום האסלאם הוא כלום, רק טרור. עוד בתקופת ספרד, תור הזהב של ספרד, האסלאם היה מקום של תרבות, של חוכמה. היהודים התפתחו שם, שירה ו... גם רפואה שם היה משהו... כן, אני מדבר על החלק הרוחני יותר. הפיוטים, אבן עזרא, רב שלמה גבריאל, כל מיני גדולי עולם שגדלו שם ולמדו משם. אז זה מה שקוד... בכל עם ועם יש משהו שהוא יכול לתרום לעולם. היהודים, אני אחלה לכם דוגמה פשוטה מאוד, איפה היהודים נמצאים היום? תסתכלו תמיד. שיש ציוויליזציה. הגלות הראשונה הייתה מצרים, זו הייתה הציוויליזציה הכי גדולה אז. הגלות האמיתית, אחרי שחרב את המקדש לבבל, זו הייתה ציוויליזציה השנייה. אחר כך פרס, אחר כך יוון. הלניזם, בסוף רומיה, הנצרות, וגם האסלאם, שם היינו. היום, איפה הציוויליזציה העולמית? ארצות הברית, שם נמצא יהודים. למה היהודים בוחרים מרוסיה? זה הפסיק להיות ציוויליזציה. כשהיה קומוניזם, היה לציוויליזציה הקומוניסטית. היה שם משהו חומר למחשבה. כמובן שהם שיבשו את המועיל שבדבר ואת הטוב שבדבר, עשו מזה חורבן. אבל בכל זאת, הקומוניזם עזר גם לעולם. לא ברוסיה, בעולם זה עזר. זה נתן זכויות לפועלים, כי ארצות המערב פחדו שהפועלים יפכו להיות קומוניסטים, אז נתנו להם זכויות, מה שקודם לא היה. קודם היה ניצול מחפיר מאוד של העובדים. בגלל הקומוניזם נהיה סדר בעולם. אז כל דבר ודבר יש לו, אם מנצלים זה נכון, יש לזה תרומה לאנושות. לכן אני חושב שפה, זה שאומר מצודה של דגן זה משהו אחד, וזה שאומר מצודה של דגן זה משהו אחד. אני הייתי אומר ככה, תסתכלו טוב, מצודה שאין בה דגן, זאת אומרת, מה זה מצודה? בלי צייט. שתופסים את הציפורים. איך תופסים את הציפורים? שמים שם גרעינים, והציפורים מתפתים לכל את הגרעינים ונתקדים בתוך המצודה הזאת. אז הם לא באים, ריק. אבל זה נראה לעין, זה דברים גשמיים. מצודה, מצולה זה דבר נסתר. דגים נמצאים תחת המים, רואים אותם. אז זו השאלה כאן היה, אם זה דברים נסתרים שלמדנו ממצרים, או הדברים הגשמיים, הדברים הנראים לעין, כסף וזהב, שדברים נראים לעין. היה מונח הכסף עד שבא שישה מלך מצרים לטלו מרחבם, שנאמר הוא היה בשנה שנקראי בשנה החמישית מלך רבם, בנה שישה מלך מצרים בירושלים וקח את הצעות ואת השב ואת הצעות ואת המלך. בא זרח מלך כוש ולטלו משישק. בא עשה, הוא טלו מזרח מלך כוש, ושגרו לאדם רימון ונטלו רימון. באו נאמן, נאמון ונטום ידע רימון ונטלו רימון. בא יושפט ונטלו בני אמון. היה מונח עד אחת, בא סנחריב ונטלו מאחז, בא חזקיהו ונטלו מסוחרים, והיה מונח עצקיהו. באו כזדים ונטום מצדקיהו, בא פרסים ונטום מכזדים, בא יבנים ונטום פרסים, בא רומים ונטום יבנים ודאי מנהו ברומים.
אני לא יודע אם פה דבר, אבל לא של גשמי. זה נראה לי יותר כוונה, מי הופך להיות המוביל בעולם מבחינה הציביליזציה. כשאירופה שחתה את היהודים, היא גם שחתה את עצמה. אירופה הפסיקה להיות ציביליזציה. ארצות הברית שם, היהודים נמצאים, שם הציביליזציה נמצאת. אז לכן אני הייתי אומר שפה לא מדברים על העושר הפיזי, גשמי, אלא תרבותית, מי המוביל בעולם. אמר רבי חמא בר חנינא ברבי חנינא, שלוש מטמוניות הזמין יוסף מצרים. אחת נתגלתה לקורח, הכסף שאסף בשנת הרעבון, הזמין במצרים. אחת נתגלתה לקורח, אחת נתגלתה לאנטוניניוס ואסווריוס, אחת מוזל לצדיקים לתיתנו. עכשיו, עושר שמעו לבלם לרעתו, מה זה עושר? אמר, שבדקי זה עושר של קורח, קורח. כל הגאווה שלו הייתה בגלל שהוא היה עשיר. על ידי זה הוא נתגאה נגד משה רבינו וזה איבד את עולמו. את כל היקום אשר ברגליהם, אמר לזר זה מנוע של אדם, שהוא עמידו על רגליו. אדם עשיר, יש לו ביטחון בגזר. כמו שכתוב, יש משלה כתוב שעון עשיר זה כאילו הוא זור, כאילו זה נבצר, כוח העשירות של בן אדם נותן לו מעמד חברתי ויכולת השפעה גדולה. אמונו של אדם עמדה רגליו, אמר רבי לוי, מסעו 300 פרידות, כל פעם שכתוב 300, זה מלשון תמיד הגזמה. 300 פרידות לבנות היו מפתחות בידי מזלב של קורח, וכולה קידו קיפי לגלגל. זאת אומרת, היה המפתחות שלו, אומר הרשב"ם לאו דווקא, כן, יש כל 300 שבשעה זה לשון גוזמה. כולה קידו וקיפי לגלגל, מה זה מפתחות ומנעולים. אמר רושמי באחמני אמר לא נתן אותך כי אני תני. מה היה? פה יש סיפור לא מובן, אני לא יכול להבין את הסיפור, אבל אני אספר לכם את הסיפור, מה שנמצא במדרש תהילים, שישי, יש לזה הסבר, זאת אומרת זה לא הפשט הפשוט במדרש, אבל ככה מסבירים, שישי חשש, ככה למה האחרונים מסבירים את הראש הראשונים, מסבירים את המדרש, מדרש תרמה מאוד. שישי אמר לשפחה שלו שתיכנס, רוצה להביא מן הבן. השפחה נמנה לאדון ניתה, לאשתו שסיפרה עליי את זה. היא נכנסה במקומה. והיא התעברה את דוד ונולד דוד. הם חשבו שהוא ממזר, כי הוא ידע מאיפה הוא נולד. מכיר את הסיפור הזה? זה סיפור מפורסם, אבל כדי להצדיק את זה, הרי כתוב על ישי שהוא היה, הוא מת רק בגלל חטא אדם הראשון, לא בגלל שהוא חטא, הוא היה בלי שום חטא, לא היה מגיע לו שום עונש. הוא מת רק בגלל חטא אדם הראשון, לכן קוראים לו נחש. אז כל הסיפור הזה סיפור מאוד מוזר. לכן ראיתי באחד המפרשים שהוא מסביר את הסיפור קצת שונה מהפשטות הסיפור שם. בפשטות הסיפור כתוב שם, דוד המלך אומר בפתילים כי בחטי חמת נעימי, כאילו זה היה מעשה לא כל כך פשוט, אבל הם מסבירים גם, כיוון שהוא חשש שהוא ממשפחת רות, ורות הייתה מואביה, והיו כאלה שפיקפקו בדרשה של חז"ל, כתוב המוני ולא המונייה והמואבי ולא מואביה, היו שפיקפקו בזה, כמו דואג או אבנר, הם פיקפקו בזה, בדרשה של זה, ואמרו על דוד שהוא לא ראוי למלכות. אחר כך. גם ישי היה בין אלה שהיה מוטרד מהשאלה הזאת, לכן הוא רצה להפתיע אותו ככה, אז מה נפשך? הוא לקח את שפחתו, שחרר אותה על תנאי. שמה נפשך? אם מותר לו לבוא בקהל, אז היא יהודייה,
אם לא מותר לו בקהל, אז יהיה שפחה, כמו הממזר נעשה שפחה, אז הבן שלו יתוקן. היא הלכה וסיפרה לי מה של דוד, והיא נכנסה במקומה והתעברה לדוד, והם ריחקו את דוד. לכן כששמואל, אני קצת מסביר דברים מוזרים מאוד, כששמואל בא, לא הציגו את דוד בפניו. קודם סקר את כל השבעה בנים. כן, אמר, ידע שזה... אמר, אין עוד אחד? אמר, יש עוד אחד. אז התגלה שדוד המלך, אז נתגלה כל הסיפור. שדוד המלך הוא כשר למהדרין, אבל בכל זאת יש כאן בעיה מסוימת. טוב, כיוון שישי רצה את זה לשם שמיים, אז גדלו, ותמיד יש עניין שנקרא בני תמורה. אם אדם לוקח אישה בטעות, חי בטעות עם אישה, יש לו שתי נשים, הוא חושב שזו השנייה, זה בעיה קצת, מפריע לילד. פה היה לשם שמיים, זה לא מפריע, אז עכשיו זה הסיפור כאן. אמר שמואל בן פעמיים ויונתן, אותך כי אני תעני, אמר דוד. אבן מעשו הבנים אל ראש פינה אמר ישי, כשנדע סוד, שהוא מעש אותו, הוא שם אותו עם הרצון, היה לראש פינה. אותך כי אני תעני, אמר דוד. אבן מעשו הבנים אל ראש פינה אמר ישי, מת השם הייתה זאת, אמרו יחב, זה היום עשה השם אמר שמואל. אנא שיאנה אמרו אחיו, אנא שמצליח אנא אמר דוד, ברוך הבא בשם השם אמר ישי, ואחלוך בבית השם אמר שמואל, כן השם ידענו אמרו כולם. ישרחה גבותים, אמר שמואל, כן אתה בודק אמר דוד, אין לו קיים וגם כולם. בואו ננסה להבין מה הכוונה כאן. זה ככה הם מקשרים את זה עם הסיפור ההוא, שפה נתגלה הדבר הזה, שדוד הוא... מה שהיה עם האימא. אז פה היה כאן מעשו הבונים, דוד שהיה צעיר בחברי. אז האחים אמרו נפרד בעינינו, זה הכל פה מוזר, לא מבינים מה שקורה כאן. אבן מעשו הבונים, הייתה לראש פינה שצריכו אותה בפינה שאפשר לראות אותה בשני כיוונים, היא חשובה. אמר שהאישה כנראה רצה לתקן כאן את הטעות שהוא מאז בו ושם אותו בתור רצון. נפלות בינינו מורחים, זה היום עשה השם, אמרו השבוע שמתאבל סוף לגיל לסמור פה שיושב עם אויבים. מה זה? אנא שמושיע נאמרו אחר. מדוע? מה הם רצו בזה? אולי בגלל שדחו אותו. דוד אמר, אני אצליח אמר, שאני אצליח במלכות. הוא היה קטן, נכון, בגובה הוא היה קטן, דוד אמר. מה? הוא היה קטן בגובה. אני לא יודע. הוא ג'ינג'ה, ככה אמרת. אדמונים יפה עיניים, אבל אני לא יודע אם הוא היה ג'יקר נמוך. זה אני לא יודע. אני יודע אם אתה צודק, אין לי שום אספחת לך. אני לא מכיר שום אספחת. אני מנסה להבין מדוע הם אמרו אנא שמושיענא. מת השם הייתה זאת נפלאות בינינו, זה אני מבין שזה שוק עם מה קורה כאן. נראה את המרשה, אני לא מפרש אותך כי אני תעני במלחמה עם גוליית. לא ישיבה, הוא לא ראוי למלכות, הוא לא ראוי לקהל. אז אמר, ישעיהו נעשו הבנים שדואג בסיעתו של יותר מלחמים. מה עשו בו? שאני לא ראוי לקהל. היה לראש פינה מלכות לדין ששמוע שותה לבוא בקהל, נעשה ראש פינה. הוא רוצה להגיד שהכל נאמר
לא בית המשיכה, אני למדתי את הגמרא כמו שסיפרתי לך בגלל הסיפור המוזר הזה, מה שהיה עם ישי וירם ובשיפה. הכל היה שם בשעת מעשה יש ככה שרוצים ללמוד את הגמרא הזאת באמת באותו רגע שהתגלה כל הסיפור הזה הנורא הזה. ופתאום כולם קיבלו שום, אתה יודעים מה, הם מסתכלו על דוד כפסול, לכן אולי הם ביקשו גם שהשם יושיע אותם. לספק פסול, לא יעמדים בזה, הם חשבו שיכול להיות. לא, לא, הם היו פתוחים. הרי הוא חשב שהשפחה נכנסה. ואשתו נכנסה, היא לא סיפרה לו. ההסכם היה בינה לבין השפחה, שהיא תיכנס במקום השפחה, והיא התעברה מדוד, וילדה אותו. גם זה סיפור מעניין, צריכים לדעת שהמשיח בא בצורה מאוד מוזרה תמיד. תמר ודוד יהודה, בת שבע ודוד, כאן עם אשתו של ישי במקום השפחה. כל הסיפורים האלה זה באים לומר לנו שהדברים מוזרים מאוד. למה? לסלק את הקיטוגים, כשהמקטרגים לא יוכלו, כשהמקטרגים לא יוכלו לבוא בטענות. מה שהמלכות לדוד, ככה מקובלים מסבירים את זה, שכשהקדוש ברוך הוא מזכיר את זה, זה כמו שאדם סוחר גדול ביהלומים, שמחביא את היהלומים שנופלים בזבל, ששם הגנבים לא יחפשו. מה זה כל הסיפור שהקדוש ברוך הוא מביא את דוד, הוא מהירות מהיציאה ומואב, איזה חטא גדול כזה משהו. דווקא הקדוש ברוך הוא עושה כך שמזה, מזרע הזה, יבוא את המשיח. יש כמה דברים, אבל אחד מהדברים הפשוטים זה שהקדוש ברוך הוא, ככה הם רוצים להסביר גם את המדינה. למה המדינה התחילה עם חילונים? כדי שה... מי שקלקל חייב לתקן. לא, זה הסבר אחר. הסבר להסתיר את כל הסוד מפני המקטרגים, כי החילונים, הגויים, אם היו יודעים שזו מדינה של משיח, היו מחווים בכוח, לא לתת את זה. הם חשבו שהם חילונים, כמוהם, ציונים, סוציאליסטים, סטלין למה דחף את המדינה. הוא חשב שהם סוציאליסטים, הם היו סוציאליסטים בהתחלה. המנהיגים. אם היה יודע שתקום פה מדינה שבסוף פה עולם התורה היום ברוך השם פה בארץ חזר להיות פריחה עצומה של עולם התורה. הגויים היו יודעים את האמת, לא היו נותנים, כי השר שלהם בשמיים היה מעכב את הכל. המקובלים מדברים על זה, מנסים. הרב קשה רוצה גם לדמות את זה גם לסיפור של פורים. מדוע אסתר הייתה צריכה להיות נשואה לאחשורוש? למה בית המקדש השני נבנה דווקא על ידי דבר נורא? אסתר צדקת, אומר אחשורוש, למה זה בא לעולם בצורה כזאת? זה משהו, אנחנו רואים פה שלפעמים הקדוש ברוך הוא כאילו מסתיר את הדברים, מגלגל את זה בצורה לא מובנת לנו בכלל. נראית לנו שלילית לחלוטין. כשהלכלוך יצא משהו טוב, שזה... מי הלכלוך, מי יצא את זה? לא, אתה רואה שיש לך כמה דברים. בושם, יש בושם, עושים אותו ממוס, זה דבר שריחו לא נעים. הבושם בא מסירחות, נכון? כשהוא גולמי הוא ריח רע. מרציפן, למה יש לו טעם מיוחד? בגלל ששמים לו שם שקדים בריב. אם אתה לא שם קליפה באוכל, אוכל מסוים לא בריא. קמח הלבן לא בריא, צריך לדבר בקליפות. יש איזה סוד גמור בזה,
אני... זה שייך לסיפור שכאן דיברנו, הגמרא כאן מספרת לנו את כל הדו-שיח בעניין הזה, אבל המהרש"ל לא לומד ככה, המהרש"ל לומד שזה סיפור של גוליית, אחרי ההצלחה של דוד גוליית. אולי אני לא ראה את המדרש הזה, מה שאנחנו דיברנו. לא רוצה, או שלפחות לא רוצה לקשר את הסיפור כאן עם הסיפור של אמנון. אני לא זוכר באיזה ספר הייתי, הוא שהוא קשר את כל הסיפור כמו שאמרתי לכם. אני בדקתי את המדרש, אני לא למדתי ככה את המדרש. המדרש נראה לי משהו אחר, סגנון אחר לגמרי. אבל אחרי שהוא הסביר את הדברים שהסביר, הדברים נראים שהם בהחלט דברים הגיוניים. אם כי הלשון של המדרש לא בורא ככה. יש מביאים את הלשון של המדרש כפשוטו, נתאווה לשפחתו, זה לא מתאים לישי, תאווה גשמית. נתאווה לשפחתו. יש סגנון שמתיקים את לשון המדרש בסגנון כזה, לא מובן לי. הסיפור שאני סיפרתי לכם הרבה יותר מתקבל על ליבי, והגיוני שחשש. רצה לפתור את הבעיה של הבן כשר, ובסופו של דבר זאת הייתה אשתו, אמא של דוד. המטלה היא בת קרנבו. לא, נצוות בת הדל. אשתו נצוות בת הדל, היא עשתה את זה. אז כל הסיפור פה מתאים לשלב את זה עם הסיפור, אבל אמר שלא כך למד, ואנחנו צריכים ללמד. חריב, יצא שם, דין ידע, את הפירוש של המהרש"ל.